שלום, אני אבא קריר. אני מצלם סרטונים קצרים ושם אותם באינטרנט. כן, זה תחביב שלי. תחביב נחמד. שתיתי בקבוק שלם של קולה. היק. הנה, הוכחה. מה אפשר לעשות עם הבקבוק? נשחק אמת או חובה. אבל נכון תמיד משחקים אמת או חובה ככה? אופקי? אני אשחק אמת או חובה תלת מימדית אנכי. יאללה. אני שואל את השטן, אמת או חובה? חובה! חובה עליך להפסיק את הטרור. אבל זה תחביב שלי! טוב, הפסדת, יאללה, עוד סיבוב. אני שואל את אלוהים, אמת או חובה? אמת! אמת ש... בזמן השואה אתה פשוט טיווית ביד כאילו ופספסת מה קורה?